שלום וברכה, מסכת סוטה דף כ"ו, אנחנו מתחילים בדף כ"ה עמוד ב', שורה שלישית מלמטה. וראשית נזכר בדברי רב נחמן בשם רבא בר אבוה, שאמר שמחלוקת התנאים במשנה היא לגבי עקרה וזקנה, שהן לא ראויות לילד, שלפי חכמים הן לא נוטלות כתובה ולא שותות, ולפי רבי אלעזר יכול הבעל לישא אישה אחרת, ולכן הן יכולות לשתות. מה שאין כן איילונית, שלדברי הכל טען רב נחמן שהיא לא שותה ולא נוטלת כתובה, מפני שיש גזירת הכתוב ונקטה ונזרעה זרע. רק מי שדרכה להזריע שייכת בעניין פרשת סוטה, יצאה זו האיילונית שאין דרכה להזריע, מפני שמבטן אמה לקויה היא. מקשה על כך הגמרא מיטיבי קושיה ממקור תנאי, שאומרת התוספתא, אדם המקנה לארוסתו והיבם שמקנה הוא לשומר את היבם שלו, אז אם עד שלא כנסה היא נסתרה, הדין שהיא לא שותה ולא נוטלת כתובתה. הפכנו דף, מפני שכתוב בפרשת סוטה תחת אישה, וארוסה ושומרת יבם שנסתרו אינם תחת אישה. וכן מי שנשא מעובר את חברו ומנק את חברו, וקינא לה והיא נסתרה, הדין שהם לא שותות ולא נוטלות כתובה. דברי רבי מאיר, מפני שכפי שכבר למדנו, הם אסורות עליו מדברי חכמים. שהיה רבי מאיר אומר, לא יישא אדם מעובר את חברו ומנק את חברו, ואם נשא, יוציא, דהיינו ייתן לה גט, ולא יחזיר אותה עולמית, שזה קנס שכנסו חכמים. וחכמים חולקים על רבי מאיר, והם אומרים שיוציא אותה כל זמן שהדבר יכול לגרום לסכנה לעובר או לוולד, וכשיגיע זמנו לכנוס, יכנוס, שזה לאחר 24 חודש מלידת הוולד. וממשיכה התוספתא, והרובה, הכוונה בחור שנשא עקרה וזקנה ואין לו אישה ובנים מעיקרא, דהיינו מלפני שנשא אותה, אז הדין שהיא לא שותה ולא נוטלת כתובה, שהרי הוא מחויב בפרייה ורבייה, ולכן הוא צריך לגרש אותה ולישא אישה אחרת. רבי אלעזר חולק ואומר, יכול הוא הרי לישא אישה אחרת ולפרוט ולרבות ממנה, וממילא הוא לא צריך לגרש את האישה העקרה או הזקנה, ולכן במידה והוא קינא לה והיא נסתרה, היא יכולה לשתות את המים. אבל ממשיכה התוספתא, אדם המקנא לארוסתו ולשומר את היבם שלו, ומשכנסה היא נסתרה, זאת אומרת שהכינוי היה בזמן שהיא לא הייתה תחתיו, אבל הסתירה הייתה כאשר היא כן הייתה תחתיו, במקרה כזה הדין שהיא או שותה או שהיא לא נוטלת כתובה. וממשיכה התוספתא, מעוברת ומנקת עצמו או שותה או לא נוטלת כתובתה. מסביר רש"י שהייתה אשתו מעוברת והוא קינא לה והיא נסתרה, אז אנחנו לא אומרים שהיא לא תשתה כי יש חשש שהיא תמות וימות גם הוולד, אלא מתייחסים אליה כמו סוטה רגילה, או שהיא תשתה או שלא תיטול כתובתה. ותוספות חולק על רש"י ואומר שמעוברת עצמו אף על גב דקינא לה כשהיא מעוברת, היא שותה רק לאחר שתלד, והחידוש בדבר שזה לא כמו מעוברת חברו, שמפני שחכמים גזרו שאסור לו לשאת אותה, אם הוא קינא לה כשהיא מעוברת וילדה ומת הוולד או שהיא הפילה את הוולד, הדין שהיא אינה שותה. וממשיכה התוספתא, הרובה, דהיינו הבחור שנשא עקרה וזקנה ויש לו כבר אישה ובנים, במקרה כזה אין מחלוקת, או שהיא שותה את המים או שהיא לא נוטלת כתובה. וממשיכה התוספתא, אשת ממזר שנשואה לממזר, ואשת נתין שנשואה לנתין, ואשת גר או אישה נשואה לעבד כנעני משוחרר, וכך גם ואיילונית שלבעלה יש בנים מאישה אחרת, אז היא נשואה לבעלה בהיתר. הנשים הללו שהבעל קינא להם והן נסתרו, הדין או שהיא שותה את המים או לא נוטלת כתובה. עד לכאן לשון התוספתא, ומדייק את הגמרא, קטני מיה, הרי כתוב בתוספתא שגם האיילונית יכולה לשתות את המים, ואם כך תיובתא יש בדבר קושייה חזקה על מה שאמר דרב נחמן. עונה על כך אמר לך רב נחמן, תנאי, יש בדבר מחלוקת תנאים, ואנא דאמרי כי היי תנא, ואני אמרתי שהאיילונית לא שייכת בפרשת סוטה כפי דברי התנא הבא דתניא, ששנינו בתוספתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר, איילונית לא שותה ולא נוטלת כתובה, מפני שנאמר בפסוק, ואם לא נטמאה האישה וטהורה היא, ונקטה ונזרעה זרע. הרי שגזירת הכתוב שרק מי שדרכה להזריע שייכת בשתיית המים, יצאת זו שאין דרכה להזריע. ומשמע מדבריו שעקרה וזקנה כן שותות את המים המרים, שהרי רבי שמעון בן אלעזר אמר שאיילונית לא שותה בגלל שכתוב ונקטה ונזרעה זרע, ולא משום שאין הבעל ראוי לקיימה. זאת אומרת שלמרות שרבי שמעון סובר כמו אבא שלו, כמו רבי אלעזר, שהבעל יכול לישא אישה אחרת ולפרוט ולרבות ממנה, בכל זאת הוא לא יכול להשקות את אשתו האיילונית את המים המרים. וממילא נשאלת השאלה,
ורבנן שהם שנו את התוספתא שראינו, זה שכתוב ונקטע ונזרעה זרע, מאי אבדלי? מה הם עושים עם הפסוק הזה? כיצד הם דורשים אותו? שהרי הם אמרו שאיילונית כן שותה את המים המרים. עונה הגמרא מבאי אלהו, הם צריכים את הפסוק הזה לכדתניא. לדין של מלמד בברייתא הבאה ממסכת ברכות, שכתוב ונקטע ונזרעה זרע, שאם הייתה עקרה נפקדת. זה דברי רבי עקיבא. אמר לו על כך רבי ישמעאל, אז אם כן כדבריך, שיש פה פתרון פלא לנשים עקרות, יסתרו כל העקרות ובעקבות כך ויפקדו, וזו, הואיל והיא לא נסתרה, דהיינו אישה צנועה עקרה, שמחמת צניעותה היא לא מוכנה להיסתר עם איש זר, אז היא הפסידה את פתרון הפלא? ולכן בהכרח שלא ניתן לדרוש כדבריך. אז אם כן, מה תלמוד לומר מהפסוק ונקטע ונזרעה זרע? שאם הייתה עד עכשיו יולדת בצער, מעכשיו יולדת ברווח. אם חס ושלום עד עכשיו הייתה יולדת נקבות, יולדת עכשיו זכרים. אם עד עכשיו הייתה יולדת קצרים, יולדת מעכשיו ארוכים. אם עד עכשיו הייתה יולדת שחורים, יולדת מעכשיו לבנים. מקשה התוספות על תשובתו של רבי ישמעאל, והרי עדיין שייך להקשות שיסתרו כל הנשים שיולדות בצער ועל ידי כך ילדו ברווח, וזו האישה הצנועה, הואיל והיא לא נסתרה, האם היא הפסידה בכך? וכדי לענות על שאלה זו, נביא את דברי הצלח, הלא הוא רבי יחזקאל ברבי יהודה לנדה, שגם נודע בכינוי הנודע ביהודה, שהיה מגדולי חכמי אשכנז, והעיד על עצמו שבעיר ברדי, שהייתה מלאה חכמים וסופרים, הוא התחבר עם אריות ונמרים ביראת השם טהורים. בשנת 1755 נקרא רבי יחזקאל לרבנות פראג, שם היה עד יום מותו. בשנת 1756, כאשר המלכה מריה תרזה נלחמה במלך פרדריך השני במלחמת 7 השנים, כשפראג הייתה במצור, הוא השתתף בצרת הציבור ולא יצא מן העיר כפי שעשו רבים מן הנכבדים. הוא נשא תפילה בשלומה של מלכות, ואיים בחרם על העם שלא לבגוד במלכות ושלא לתת לאויב תבן או מספו. הוא גם עורר את בני ישראל שהתגייסו לצבא על פי פקודת הקיסר פרנץ יוזף בפעם הראשונה בשנת 1789, וכן לחם בהתנהגויות ראווה ומותרות. הוא תיקן תקנות להגביל את הסעודות בשמחות, שלא להרבות במזומנים ולמעוד בכלי זמר ובבדחנים. תיקן שאנשים לא תצאנה מחוץ לגטו עם תכשיטים וצעיפים או במגבעות ירוקים ומנעלים אדומים, למען לא יקנו בהם בנות הגויים, כי תופעות אלו גורמות לכובד המס. וכך הוא כותב בסוגיה המקבילה במסכת ברכות. והיה נראה לעניות דעתי לתרץ, דלכאורה קשה, איך תסמוך האישה בכלל להיסתר? הלא הברירה ביד הבעל לגרשה וליתן לה כתובתה, ואולי הוא בכלל לא ישכנה את מי הסוטה. אמנם מדובר באישה עקרה, שככלות 10 שנים בלאו הכי הבעל צריך לגרש אותה, ואז היא לוקחת את הסיכון, מסתתרת, ואולי ישכנה בעלה מי סוטה והיא תלד בנים. אבל שאר אנשים מסתבר שלא ייקחו את הסיכון להיסתר, כי יחששו שהבעל יגרש אותם ובכלל לא ישקה אותם את המים המרים. ציטוט מהתוספתא, אשת ממזר לממזר. שואלת הגמרא פשיטא, מה באה התוספתא לחדש? הרי מדובר על נישואים כשרים. מסבירה הגמרא, מה עוד תימה? מה היית חושב לומר לו לדברי התוספתא? שהפושי פסולין לא ליפוש, שאולי אנחנו לא מעוניינים לעשות שלום בין בני הזוג, שהרי כל דורותיו של הממזר הם ממזרים, ולכן הלוואי שלא יפרה ולא ירבה. כמה השמלן, לכן משמיע לנו התוספתא, שדין סוטה שייך גם באשת ממזר הנשואה לממזר. ציטוט נוסף מהתוספתא, אשת גר ועבד כנעני משוחרר. ושוב שואלת הגמרא פשיטא, מדוע היינו חושבים שבנישואים כשרים אלו לא שייכת פרשת סוטה? מבארת הגמרא, מה עוד תימה? מה היית חושב לומר לו דברי התוספתא? שבתחילת פרשת סוטה נאמר, דבר אל בני ישראל, ואם כך יש כאן מיעוט ולא גרים, כמה השמלן, בעתנה של התוספתא להשמיע לנו, שפרשת סוטה שייכת גם בגרים. מקשה הגמרא, ואימה הכי נמי, אולי תאמר שאכן כך צריך לדייק ופרשת סוטה לא שייכת בגרים. מתרצת הגמרא שנאמר ואמרת עליהם, וזה ודאי לשון ריבוי הוא, שהרי כבר נאמר דבר אל בני ישראל. ומהריבוי הזה לומדים שגם בגרים שייכת פרשת סוטה. ציטוט מהמשנה, אשת כהן שותה וכו'. שואלת הגמרא, פשיטא, מה באה המשנה לחדש? מדוע שנחלק בין אשת כהן לאשת ישראל? מסבירה הגמרא, מה עוד תימה? מה הייתי חושב לומר לו לדברי התנא של המשנה? שפרשת סוטה בהכרח נאמרה רק באשת ישראל, שהרי כתוב והיא לא נתפסה, והמילה והיא זה לשון מיעוט. משמע, דווקא האישה הזאת שכאשר היא לא נתפסה, דהיינו כאשר הבעילה לא הייתה באונס, אז אמרה התורה שהיא אסורה. אם היא כן נתפסה, שהבעילה הייתה באונס, במקרה כזה האישה מותרת, וזו אשת כהן, הואיל וכאשר היא נתפסה, אפילו כאשר היא נאנסה היא אסורה על בעלה,
אימה, אז אולי נאמר שכמו שהיא אינה בכלל לשון הפסוק והיא לא נתפסה, היא גם אינה בכלל לשון הפסוק של השקעת הסוטה, ולכן שלא תשתה את המים המרים, כמשמע לן, לכן בא התנא של המשנה להשמיע לנו שפרשיית סוטה נאמרה גם על אשת כהן. ציטוט מהמשנה שאשת כהן שנבדקה על ידי המים ונמצאה נקייה ומותרת לבעלה. מקשה הגמרא פשיטא, מה באה המשנה לחדש? עונה על כך אמר רב הונא שמדובר במתנוונה, שאשת כהן ששתתה את המים והתנוונו איבריה, אל תאמר שהיא זונה ואסורה על בעלה, שהרי בדקו המים והיא לא מתה. מקשה הגמרא, הרי אם מדובר באישה שמתנוונה, הבדקו המיה, הרי כנראה היא התנוונה בעקבות בדיקת המים והיא לא מתה בגלל שכנראה יש לה איזה זכות, אז אם כך היא בעצם זונה, אז מדוע היא מותרת לבעלה הכהן? מסבירה הגמרא שמדובר במתנוונה דרך איברים, שהיא לא התנוונה במעיים ובירכיים ככללת אישה סוטה, אלא שראשה ושאר איבריה כבדים אליה. ומבארת הגמרא, מה עוד התימה? מה היית חושב לומר במקרה כזה? הזינוי זנה שהיא אכן זינתה, דלא בדקו ימיה כי אורחי, והסיבה שהמים לא בדקו אותה כדרך שהם בודקים סוטה רגילה, שזה במעיים ובירכיים, משום דבאונס זנאי, כי ביאת הזנות הייתה באונס, ולכן היא התנוונה שלא כדרכה. ולגבי בעלה הכהן היא תהיה אסירה, שהרי אשת כהן שנאנסה אסורה לבעלה. לכן כמשמע לן, משמיע לנו התנא של המשנה, שאם אשת כהן התנוונה דרך איברים לאחר שתיית המים, אין חוששים שהיא נאנסה והיא מותרת לבעלה הכהן. ציטוט מהמשנה, אשת סריס שותה. שואלת הגמרא פשיטא, הרי זה דין פשוט, מה בא התנא לחדש? מסבירה הגמרא, מה עוד התימה? מה היית חושב לומר לולא דברי התנא שאשת סריס לא יכולה לשתות את המים, מפני שבנוסח השבועה שהכהן משביע את הסוטה הוא מזכיר את המילים מבלעדי אישך אמר רחמנה, כך נאמר בפסוק, וזה שהוא סריס לאו ברכי הוא, הרי הוא לא ראוי לבעול, ולכן אולי לא עליו נאמרה פרשת הסוטה, כמשמע לן בא התנא להשמיע לנו שגם אשת סריס שותה. ציטוט מהמשנה, על ידי כל העריות מקנין. מקשה הגמרא פשיטא, מה בא התנא לחדש? הפכנו דף. מסבירה הגמרא, מה עוד התימה? מה היית חושב לומר לו לדברי התנא שאולי הבעל לא יכול לקנא מאדם שאסור לאשתו באיסור עריות, שהרי נטמעה 2 פעמים אמורים בפרשה. בפסוק אחד כתוב, ועבר עליו רוח קינה וקינא את אשתו והיא נטמעה, או עבר עליו רוח קינה וקינא את אשתו והיא לא נטמעה. ובפסוק נוסף כתוב, והשקע את המים, והייתה אם נטמעה ותמעול מעל באישה, ובאו בה המים המערערים למרים, וצבתה ויתנה ונפלה ירחה, והייתה אישה לעלה בקרב אמה. והגמרא בדף כ"ז דורשת, ונטמעה אחד מלמד שאסורה לבעל, ואחד נטמעה מלמד שאסורה לבועל. ועל פי זה הייתי יכול לכאורה לומר שרק היכא דקמיתסרא בהזנות, רק היכן שהיא נאסרת על ידי הזנות הזאת גם לבעל וגם לבועל, נאמר דין סוטה. אבל זו שנבעלה למי שאסור עליה באיסור עריות, הואיל ואסורה וקיימה, היא כבר עומדת עליו באיסור עריות לפני כן, אימה לא, אולי במקרה כזה לא שייכת בפרשת סוטה. כמשמע לן בא התנא להשמיע לנו שהלימוד של נטמעה נאמר בפני עצמו, שאם הבועל אינו קרוב לה הוא נאסר עליה על ידי הכינוי, וזה לא בא למעט קרובים מפרשת סוטה. ציטוט מהמשנה, חוץ מן הקטן. המקור לכך הוא לשון הפסוק, ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלם מעיני אישה ונסתרה, והיא נטמעה ועדן בה והיא לא נתפסה. ומהלשון איש שאמר רחמנה שאמרה התורה לומדים ולא קטן. המשך ציטוט מהמשנה, ושאינו איש. שואלת הגמרא למיעוטי מאי, מיהו שמוגדר כאינו איש שלא שייכת בו פרשת סוטה? אילי, מה אם תאמר שהכוונה למיעוטי שחוף, שלפי רש"י הכוונה לאדם שאין לו כוח באיבר ההולדה, ולפי פירוש רבנו חננאל הכוונה לאדם שאינו יכול להזריע. כך או כך קשה, שהרי אמר שמואל, אדם שחוף מקנים על ידו ופוסל בתרומה, שביתו נחשבת בייה, כך שאם הוא בא על אשת כהן הוא פוסל אותה מלאכול בתרומה. אז לא ניתן להסביר ששאינו איש זה שחוף. אבל אגב שהבאנו את דברי שמואל, פותחת הגמרא סוגריים, ובמאמר מוסגר מבארת את דבריו. שאמר שמואל שחוף מקנים על ידו פשיטא, מה הוא בא לחדש בדבר? מסבירה הגמרא, מה עוד התימה? מה היית חושב לומר לו לדברי שמואל שנאמר ושכב איש אותה שכבת זרע אמר רחמנה? זו לשון הפסוק, והרי השחוף לאו ברכי הוא לא יכול לשכב איתה שכבת זרע, כמשמע לן, לכן בשמואל להשמיע לנו שיכול הבעל לקנות גם על אדם שחוף.
ועל מה שאמר שמואל ששחוף ופוסל בתרומה, שואלת הגמרא פשיטא. הרי זה דבר פשוט, מה בא שמואל לחדש? מסבירה הגמרא, מה עוד תימה? מה היית חושב לומר לו לדברי שמואל? שנאמר בפסוק, ולא יחלל זרעו בעמיו כי אני אדוני מקדשו, שאת הלשון הזאת אמר רחמנה, אמרה התורה, שרק אדם דאית לי זרע ליחלל, אבל אדם דלית לי זרע לא ליחלל. שהרי לא כתוב בפסוק לא יחל, אלא כתוב לא יחלל, ומזה דורשים שיש שני חילולים, אחד שהוא מחלל את האישה, ואחד שהוא מחלל את זרע. אבל אולי הדין הזה שייך רק באדם שיש לו זרע בביאתו, וממילא השחוף לא מחלל את אשת הכהן. כמה שמלן, לכן השמיע לנו שמואל, שביאת שחוף פוסלת בתרומה. עד לכאן המאמר המוסגר בדברי שמואל. ממשיכה הגמרא ושואלת, ואלא, אולי כוונת המשנה בביטוי ושאינו איש למיעוטי עובד כוכבים? והרי לא ייתכן לומר כך, שהרי והאמר רב אמנונה עובד כוכבים מקנים על ידו ופוסל בתרומה. ושוב פותחת הגמרא סוגריים ודנה במאמר מוסגר בדברי רב אמנונה, שאמר שעובד כוכבים מקנים על ידו פשיטא. מה הוא בא לחדש? מבארת הגמרא, מה עוד תימה? מה היית חושב לומר לולא דברי רב אמנונה? שמכך שנאמר נטמעה שתי פעמים בפרשיית סוטה, ודרשנו אחד לאסור אותה לבעל ואחד לאסור אותה לבועל, אז אולי נאמר שרק אחד דקמיתסרא בהזנות, רק היכן שהיא הייתה נאסרת בעקבות הזנות על הבועל, שייכת פרשת סוטה. אבל כאשר הבועל הוא עובד כוכבים, הואיל ואסורה וקיימה, הרי היא כבר עומדת באיסור עליו, אימה לא. אז תאמר שבמקרה כזה לא שייכת פרשת סוטה. כמה שמלן, לכן ברב אמנונה להשמיע לנו שפרשיית סוטה רלוונטית גם כאשר הבועל הוא עובד כוכבים. ועל מה שאמר רב אמנונה שעובד כוכבים ופוסל בתרומה, שואלת הגמרא פשיטא, מה הוא בא לחדש לנו? מסבירה הגמרא, מה עוד תימה? מה היית חושב לומר לו לדברי רב אמנונה? שנאמר ובת כהן כי תהיה לאיש זר היא בתרומת הקודשים לא תאכל. ומזה שאמר רחמנה שנקטה התורה לשון של כי תהיה, אולי נדרוש דבר הוויה אין, דלאו בר הוויה לא, שרק מי ששייך לגביו לשון של הוויה, הכוונה לשון של קידושין תופסים בו, כגון ממזר, נתין וחלל, שאולי רק הם פוסלים את אשת הכהן מלאכול בתרומה, אבל עובד כוכבים ועבד שבאו עליה, הרי הם כבהמה, שאין קידושין תופסין בהם, ולכן אולי הם לא פוסלים את אשת הכהן מלאכול בתרומה. ומבאר רש"י שהמקור לכך שעובד כוכבים אין לו קידושים בישראל, שהרי כתוב איש אשר ינאף את אשת רעהו, ושנינו בסנהדרין פרט לאשת נוכרי, מה שאומר שלנוכרי אין אישות, וגם לעבד אין אישות, שהרי כתוב שבו לכם פה עם החמור, ועל כך דרשו שעבדים הם עם הדומה לחמור, ולכן גם בהם לא שייך אישות. כמה שמלן, לכן ברב אמנונה להשמיע לנו דפסיל עובד כוכבים אשת כהן מלאכול בתרומה, והמקור לכך מדרבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, מניין לעובד כוכבים ועבד שבאו על הכהנת או ועל הלוויה או ועל בת ישראל שפסלוה מלאכול בתרומה במידה והיא נשואה לכהן, שנאמר נקרא בפנים ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה וזרע אין לה, ושבה אל בית אביה כנוריה, מלחם אביה תאכל וכל זר לא יאכל בו. ומלשון הפסוק אלמנה וגרושה לומדים רק מי שיש לו אלמנות וגירושין בה, שהוא לא פסלה בביאתו. יצאו עובד כוכבים ועבד שאין לו אלמנות וגירושין בה, דהיינו שלא תפסו לו בה הקידושין, וכשמת אין שם אלמנות עליה, ולכן הם פוסלים אותה מלאכול בתרומה. עד לכאן המאמר המוסגר שעוסק בדברי רב אמנונה, וחוזרת הגמרא ושואלת, ואלא למה התכוונה המשנה במילים שאינו איש למיעוטי מאי? מה זה בא למעט? עונה על כך אמר רב פאפא שזה בא למיעוטי בהמה, דאין זנות בבהמה. מסביר רש"י שהאישה אינה נעשית זונה בבעילת בהמה, ואינה נאסרת בעקבות כך על בעלה. אמר לי, שאל רבא ממקום שנקרא פרזייקה לרב אשי את השאלה הבאה, מנהה מילתא, מה המקור לכך דאמור רבנן שאין זנות בבהמה? עונה לו על כך רב אשי דכתיב שכתוב לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב בית אדוני אלוהיך לכל נדר, כי תועבת אדוני אלוהיך גם שניהם. הוא מסביר רש"י, אתנן זונה זה אדם שנתן טלה באתננה, דהיינו בשכר ביאת הזונה, ומחיר כלב זה אדם שהחליף כלב בטלה. בשני המקרים אמרה התורה שלא ניתן להביא את הטלה הזה לבית המקדש כקורבן, ולפי גרסת מסורת הש"ס צריך לומר ותנן, ושנינו על כך משנה מפורשת במסכת תמורה. שאם מדובר על מציאות הפוכה, אתנן כלב ומחיר זונה, מסביר רש"י שאם אדם אומר לזונה, היי לך טלה בשכרך והיא בעלי לכלב שלי,
או מחיר זונה, הכוונה שהייתה לו שפחה זונה והוא החליף אותה תמורת טלה, בשני המקרים האלה הטלאים יהיו מותרים להבאה לבית המקדש, שנאמר בפסוק גם שניהם, שדווקא השניים המוזכרים בפסוק הם האסורים להבאה לבית המקדש, ולא 4 מקרים שהיינו יכולים לחשוב שהם כוללים גם את אתנן כלב ומחיר זונה. ומזה שאמרה המשנה שטלה שהוא אתנן כלב מותר להביאו לבית המקדש, זה בהכרח אומר שהיא בעלות הזונה לכלב אינה נחשבת זנות, שהרי לא חל על הטלה שם של אתנן. ואגב שהזכירה הגמרא קודם שהבעל יכול לקנות אפילו בגין אדם שהוא שחוף, שואלת הגמרא, ואלא הפסוק שהזכיר את המילים שכבת זרע למה לי? הרי ניתן לקנות גם בגין אדם שאין לו שכבת זרע. עונה הגמרא, מבא אלי, המילים שכבת זרע נצרכות לכדתניא, לדין שנלמד בברייתא הבאה, שהמילים שכבת זרע שנאמרו בסוטה באות למעט פרט לדבר אחר. ושואלת הגמרא, מהי הכוונה דבר אחר? עונה על כך, אמר רב ששת, הכוונה פרט לשקינלה שלא כדרכה. הוא מסביר רש"י שאם הבעל אמר לאישה אל תסתתרי עם פלוני להיבעל שלא כדרכה, דהיינו שלא במקום הולדה, אין בכך כינוי. אמר להם מקשה על כך רבא, אבל גם כאשר זה שלא כדרכה, היא אמורה להיאסר עליו, שהרי ועת זכר לא תשכב משכבי אישה תועבה היא, כתיב. בפרשת עריות התורה נוקטת את הביטוי משכבי אישה, ומזה לומדים שהוקשו 2 משכבותיה לכל הדברים, גם שכיבה כדרכה במקום הולדה, וגם שכיבה שלא כדרכה שלא במקום הולדה לכל הדברים. אז כיוון שהיא נאסרת עליו גם בשכיבה שלא כדרכה, מדוע שכיבה כזאת לא הווה כינוי? אלא אמר רבא, שמה שאמרה הברייתא שכבת זרע פרט לדבר אחר, הכוונה פרט לשקינלה דרך איברים. שהבעל אמר לאישה אל תסתתרי עם פלוני אפילו אם ישכב איתך בקירוב בשר. אמר לי מקשה על כך אביי, אבל הרי דרך איברים זה רק פריצותא בעלמאי, ופריצותא מי עשה רחמנה? האם התורה אוסרת אישה על בעלה רק בעקבות התנהגות פרוצה, אלא בהכרח שהיא לא נאסרת על בעלה בכינוי דרך איברים? וחוזרת השאלה למה התכוונה הברייתא. אלא אמר אביי שהתכוונה הברייתא שכבת זרע פרט לדבר אחר, פרט לשקינלה בנשיקה. ואין הכוונה לנשיקה מפה לפה, אלא הכוונה שהבעל אמר לה אל תסתתרי עם פלוני אפילו באופן כזה שהשמש, דהיינו איבר ההולדה שלו, רק ייגע באותו מקום צנוע של האישה. מקשה הגמרא על הסברו של אביי, הניחא למאן דאמר, זה מסתדר לשיטת מי שאומר שתחילת ביאה שמכונה בתורה ההרעה זו הכנסת התרה, הכנסת איבר ההולדה לאותו מקום של האישה, אבל נשיקה, דהיינו אם יש רק מגע של איבר ההולדה באותו מקום ולא כלומי, זו אינה נחשבת לביאה אסורה, ואם כך היינו דעה תקרא למיעוטי נשיקה. לשיטה זו ניתן להבין שהתורה באה לומר שכינוי האסור הוא רק כינוי על ביאה ולא כינוי על נשיקה, כי נשיקה היא לא בכלל ההרעה. אלא למאן דאמר, לשיטת מי שאומר שההרעה זו נשיקה, שההרעה האמורה בתורה היא נחשבת כגמר ביאה בכל העריות, מה איכא למימר? כיצד ניתן להסביר שבאה התורה למעט שכבת זרע ולא נשיקה, והרי לשיטתו נשיקה הלא כגמר ביאה היא? ובעקבות הקושייה הזאת חוזרת הגמרא לתשובתו של רבא, שלעולם צריך להסביר שאמרה התורה שכבת זרע והיא באה למעט פרט לשקינלה דרך איברים. ומה עוד תימא, ומה היית חושב לומר? שאולי בקפידא דבעל תליא רחמנא, שהתורה תלתה את דין הכינוי בקינה הסובייקטיבית של הבעל, שהרי כתוב וקינא, ובעל במקרה הזה הקא קפיד. הרי אנחנו רואים שהוא מקפיד שהיא לא תסתתר עם פלוני גם אם מדובר על ביאה דרך איברים. כמשמע לן, לכן נקטה התורה את הלשון שכבת זרע כדי להשמיע לנו שכינוי שייך רק בביאה ממש, ולא בביאה דרך איברים שהוא רק מעשה פריצות בעלמא. עד לכאן דף כ"ו.